ברכה לכולכם, ספר תהילים היקר שלנו בתהילים ע"ח מדברים על ניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל בכל הדורות וכן עושה ויעשה בזמן הזה כפי שאנחנו רואים במלחמה העכשווית. הרבה ניסים היו בעזה לחיילינו שיחיו והרבה גם אנשים בבית אחרי כל האין סוף טילים שירו עלינו מהצפון והדרום. ברוך השם שרוב ככל עם ישראל ניצל, שזה נס אחד גדול שאנחנו בכלל קיימים. תסתכל במראה, תראה נס. והפסוק שמתמצת את התהילים הארוך הזה, תהילים ע"ח, תהילים, פסוק ס', ויטוש משכן שילה, אוהל שיכן באדם. כלומר, הזכיר לנו את המשכן, כי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא משכן את המשכן כדי שחלילה יוסיט זעמו על עם ישראל, על כל העבירות שלנו דרך עצים ואבנים במקום על בני אדם. שארון היה בהיכל רק בלי תקרה, לכן הוא נקרא בשם אוהל. ואוהל שיכן בבני אדם, הוא נטש אותו, כיוון שבנותינו רבים נחרבו שני בתי המקדש, בית המקדש השלישי, לפי המסורת והקבלה, ירד מוחה מן השמיים, רק אולי את הכלים, אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו, כדי שישכון שם הקדוש ברוך הוא לנצח נצחים. אבל כיוון שחשך מאורו של עולם ואין יותר משכן ואין יותר בית מקדש, לכן אנחנו רואים הרבה מאוד חוסר השגחה פרטית, במיוחד בתענית, במיוחד בפורים. היום זה פורים שני, כלומר שושן פורים. ואז חווינו באמת הסתר פנים, ולכן נקרא בשם אסתר, על שם האסתר, אסתיר פניי מהם ביום ההוא. האסתר הראשון היה חורבן בית המקדש, בזמן נבוכדנצר יימח שמו וזכרו. האסתר השני היה בזמן שמשתחוו לפנים לפני צלמו של נבוכדנצר הרשע, והשני כאשר הם השתתפו באותה סעודת רשע שהתקיימו, ולא הייתה מאז ומעולם כזאת גזרה נוראה של עמלק, של המן יימח שמו, כיוון שאותה גזרה התקיימה ב-127 מדינות בכל מקום שיש יהודים. לו הייתה יוצאת גזרה זו לפועל, לא היה יהודי אחד נשאר היום בעולם. נכון, השואה הארורה גבתה 6 מיליון בני אדם, אבל, נכון, אבל זה היה רק באירופה. מה שאין כן בשואה הארורה שהייתה אמורה להתחשב בפורים, כל עם ישראל, על כל המיליונים שהיו ב-127 מדינות, היו נמחקים ולא היה נשאר זכר ושארית של אף יהודי בשום מקום בעולם. לכן הנס הזה הוא כל כך גדול. וכשם שאז בזמנו הקדוש ברוך הוא עשה נס והסתר בתוך הסתר, כך גם היום. וכיוון שהם עשו לפנים והשתחוו לצלם לפנים ולא באמת בליבם, כך גם השואה המתקרבת הייתה לפנים, לפנים בלבד, אבל לא באמת התקיימה, ברוך השם, ואסתר ומרדכי, אלה שיעזרו ויזמו איך להוציא את עם ישראל מתוך המבוך הזה, ואנחנו חייבים להם הרבה מאוד גם את קיומנו כאן, בתור שליחים נאמנים של הקדוש ברוך הוא עד ימינו אנו. ולכן, ויטוש משכן שילה, אוהל שיכן באדם. למרות שהקדוש ברוך הוא שיכן את זה דרך המשכן, זה הפשט, ברמה של תורת הפנים ותורת הסוד, בכל אחד ואחד מאיתנו יש את המשכן האמיתי לקדוש ברוך הוא, וזה הפסגה של האנושות שאנחנו יכולים לרצות ולקוות, אני קרבת אלוקים לי טוב, זה אשר האדם חושק בו ורוצה, ובדרך הזאת ללכת, וזה צריך להיות באמת מקור הרצונות הפנימיים שלנו והתשוקה הפנימית שלנו לקיים, ואז יראו עינינו וישמח ליבנו בעגלה בזמן קריב, ונאמר אמן.